שלום יוטיוב, היום אני שמעתי שיש לכם בעיה בווינדוס, שהווינדוס נהיה ככה, שהוא לא בלי אפקטים, וראיתם אצל חברים שלכם שיש להם ווינדוס כאלו, כזה עם אפקטים כאלו. נגיד אם אני אפתח את החלון הזה, אני אעשה כאן, הם רואים כאלו חלונות כאן, כאלו חלונות. אם פותחים המון חלונות, רואים כאלו חלונות פה. אבל כאן, בווינדוס הזה, בסוג הזה, רואים רק ככה. טוב, אז באתי לעזור לכם, אז נתחיל. קודם כל, לכו להתחיל. עכשיו, כתבו בחיפוש misconfig. עכשיו לחצו על זה. גם מורים משהו, אז ייקח קצת זמן. טוב, אחרי שזה נפתח, אתם רואים, כמו שאתם רואים, ככה זה נפתח. עכשיו, כשאתם נכנסים, תחצו על זה, כאן, שכתוב עליו בוט. עכשיו תשנו את המספר כאן ל3. אחרי זה אל תסמנו כלום מפה, כלום, וגם כלום מפה, כלום. שזה לא יהיה מסומן או זה או זה או זה, כלום לא יהיה מסומן פה. עכשיו פשוט תלחצו כאן, apply, תלחצו אוקיי, תעשו ריסטארט. כי אני כבר לא חייב לעשות ריסטארט, כי עשיתי כבר. טוב, עכשיו, לכו להתחיל, תלחצו מקש ימיני על המחשב שלכם, ותלחצו מאפיינים. תלחצו על Advanced System Settings, כאילו כאן, אני לא יודע איך זה קוראים לזה בעברית, כי המחשב שלי באנגלית. אז תלחצו על הקישור הרביעי בכל זאת שכאן, ולכו לאמצעי, לקובייה האמצעית. עכשיו, תלחצו על פרפורמנס, או איך שקוראים לכם במחשב בשפה שלכם, ולחצו על הוראות, settings. עכשיו נפתח לכם כזה חלון, לכו לקובייה הזאתי הראשונה ולחצו על זה, על האפשרות השנייה, סמנו אותו, לחצו apply, אוקיי, תעשו ריסטארט למחשב, ואחרי זה אתם תראו את זה. Money in the air as Mofil. Grab you by your coattail, take it to the motel, wholesale. Don't tell, won't tell. Baby say I don't talk, dog, but she told on me. Oh well.